יכול עכשיו מאחורה לצלם אותו, שעשי גרפס. לך, לך מפה. אתה עושה את זה. זה עשית. אם תשאיר את הרכה הראשונה. אל תסתכל על הטלוויזיה. נאמן. מה זה, פרוח? תגיד אפרוח. הוא לא יודע, אני אגיד אפרוח. כן, יאללה מגיע עד עשה. איזה קטנצ'יק. וואה, חבר מהר. אני רוצה גם אני יכול לצאת שזה יתפשף. נוזל, לא יפה לי. כן, צודק, כן. לא תירדם על זה. קירי בן 3 חודשים. מחר יש לו יום הולדת שנה ראשונה. תוכל, תוכל לפרוח. תוכל את הפרוח. צריך לנסות כל הראש לפשר. הוא חושב שזה פרוח אמיתי שאוכלים אותו. צחק לאמא, צחק לאמא. צחק לאמא. קירי. נו, תגיד אבא, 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 אבא. עוד הפעם אבא, נו. אבא. אבא. אבא? תראו איפה אבא? תגיד אבא. אבא? אבא, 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 אבא. מה? קיקה. מי מי מי. תגיד אבא?
שנייה, בואי ניקח את המרפסת. כן, תעשה לו את הקוקו, תלך לצוחק. קוקוריקו. צחק לאבא, נו? קירי! צחיקי אותו. לא מסתכל איזה מצוחק. קודם חייך פה ושם. יצחק! אולי, רציתי רץ? כן. אפצ'י, נו, זה אפצ'י. היי, יא באבא, באבא, צחק לאבא, צחק, נו, באבא, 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 צחק, קירי, קירי, הקטן, כל היום בוכה, נו, צחק, תגיד אבא, תעשה שלום לאבא, אבא, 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 הלך לאבא, נו, תגיד אבא. למה אתה לא רוצה לישון? שון. אני אגיד לך את המובייל כדי שנשמע איך זה מצלצל. איך לא, הוא מתעדש? לא? תגיד הפעם?
אבא. אבא מצלם את כפירי. כפירי לא רוצה לישון. למה כפירי לא רוצה לישון? בואי נדחה קצת עצמך על איתך לך, לא? טוב. הנה את לבלב של כפירי. איך הספרה? לא לבכות. אתה לא רוצה לישון? לישון.
שהוא יראה איזה שידע כמה קשה היה להרדים אותו זה היה תינוק תודה רבה.
ילד טוב, הוא לא בוכה. נו, אופיר, נו, אופיר, תגיד לי, אמא בואי, איפה אבא? איפה אבא? איפה אבא, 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 אבא? אבא. זהו, ברוך השם. יהיה טוב. כפיים, כפיים. אופיר, כפיים. ‫אה? ‫-זה די סעוד קרה, עד שזה נהיה. ‫נתתי לך אתמול הפתק של הכנס. ‫אתה שמת אותו במקום? ‫-כן, פה. ‫איפה? ‫יפה, איפה הפתק שאבא שלי הביא? ‫-קרתי, לא קרתי. ‫יפה, תמיד דואג לזה. תראה את זה רגע, איזה קטן צריק. אז למה לא בא איתך גם עכשיו, דני ואמרתי? אני אומר לך, אמרתי, זאת ישנת. זה ישנת? כן, אז דני, הוא קם, ישב במדפסת, ישבה אימא. אני לא יודע, הלכתי קצת לנוח, פתאום אני לא יודע. אמרתי, בואי בואי בואי, מה אתה עושה פה? לכי תעשה להם אוכל, אני לא עושה. אני אין לי כבר כוח, בשביל מה באת? אמרתי, אני רוצה קצת לשבת, לנוח. אין כאילו, יש לך לדבר עליו. נכון, סבא רוצה לנוח. נכון? נכון, בויה? למד אותו לספור עד חמש. נכון, בבי? אין. תעתי ידיים, תעתי ידיים. כפיים, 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 כפיים. כן, הוא לא אכל כל הלילה והוא לא בוכה. עוד מעט בני עשר יאכל. כן. נו, כפיים, כפיים. נו, תעשה כפיים. כפיים, כפיים, חזק. אי, כן, כן, כפיים. אי. היי, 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 היי. בא, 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 בא. תסתכל, עיניי כאלה גדולות. בא, בא, בא. בא, בא, בא. נו. בא, בא, בא. חם היום. יש עננים אבל. היום ה-27 יהיה. בצהריים יהיה יפה. אמא. אמא. רציתי להגיד לך להביא לי את ה... הלכון במנורות בסלון היה כאלה מנורות לבנות. רציתי שתביא לי אחד לשים פה ולראות אם זה מתאים למנורה הזאת. זה יתפוס או זה יחיפוס? תפוס אותו, יש לו קפיץ. יש לו את הקפיץ הגדול הזה. בסדר, אתה לא בא, שכחת, אתה אמרת לי. עכשיו תגיד לי, מה אמר דני להזכיר לו שהוא הולך הביתה? אמר משהו על טלפון. כן, איך אתה יודע? גם לך הוא אמר? עד לא אמר פה שאבא יזכיר לי שאני אלך ואני אביא את זה. כן, כן, גם לי הוא אמר שאני אזכיר לו משהו שהוא יבא לפה. שהוא בא, בא עדי. היי, סכר. בנל בנל. שהוא בא. הוא כבר רוצה לאכול, איך הוא פותח את האווירה? סכר.
אבא, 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 אבא. זה חם, בנתי. לא, לא, זה לא חם. לפנים זה לא. תרים, תרים לו קצת. אין מה אני אומר. לא, זה צבא. אבל בחוץ החם על הכיפה. כן. הבקבוק עד שזה מתחמם בידי עשר, לוקח זמן. איך אתה רואה שם הצבעים? תסתכל, ככה או ככה? ככה? ככה. אני לא רואה בין האוכל הוא לא עושה בעיות, תמיד אוכל בזמן. אבל אתה יודע, אתה בקבוק איזו חום? חם? אבל בפנים זה לא כל כך חום. דבויה, דקפיד, דבויה, איפה אבא, איפה אבא, שיהיה. איפה אבא?
שהפסדתי, אני אומר. כן. תעשה עוד דברים, אני אמרו לך את זה. ודבוי הדה, הדה הדלגדול, הדלגדול. תאבון באבן, תאבון. תאבון כפי... כן, כפירי המתוק. לא לזוז, רגע. יאללה. ביי. די רוח, אני עוד איך אתה עולה. רגע, רגע. אבל לא רואים אותו. אה, יש עליו צל. אה? אה, אני נעלתי את זה. רגע, רגע. אני אגיד לך, אתה זוזר. איפה? אתה רואה אותי? כן. זה מצלם? כן. רגע, לא לזוז. אני אגיד לך, אתה לזוז. העגלה זה חשוך, לא רואים אותו בכלל. לא כשאני מקרב את זה... זרי, אל תקפיצי את זה, מה את עושה? אולי תסגרי. קפצת אותו מסכן. איזה... יאללה. יאללה, נו. בואי. הוא לא יצא טוב אבל איזה מגדל
של האנשים בכלל. פירי! נצחק, נצחק לה, אבל נצחק לה. כן, נצחק, נצחק, נצחק. נצחק, נצחק, נצחק. בידי, בידי. פירק, פירי. זה אפי, אפי. חשבתי אותך לבחורה. מה אין אני? תקל אליי, פירי. אני בבית. פיר? אני בבית. פירי, פירי. נגיד אבא. אני מצלם את כפיר. פירי. אתה ישן? כפיר. בסדר, תביא לי. תקל לפה. פינוקיו. שועמם נראה לי. פירי. די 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 די. אבא, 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 אבא. נולי. אילנה, מה נעים? תצחק עם קוד, תצחק. בסדר, מה נשמע? אנחנו בבית, לא רציתי להגיד לה. אילנה, מדדת לך את נעבי סיבה. איזה מתוק. אם אתה לא יחד, אז אני רוצה שתקחתי גם. אני יודעת, פירי, אבל פירי, אני רוצה הקטן. להגיד ביחד. כל היום הולך לגן. פירי, פירי, הקטן. לא רוצה לישון בכלל. פירי, כן? פירי, הקטן. הוא יצא כושי קטן. פירי, כן, פירי, השמן. לא רוצה לישון בכלל. יאללה, אין כיף הכסף פה? תגיד לי, מה כל כך מצחיק אותך שאני אבין? בסדר, אז תבואי עכשיו, את באה? שמנצ'יק. בסדר, טוב. כן, אנחנו בבית. יאללה, ביי ביי. תגידי, אתה חושב פירי, פירי, הקטן. יו! פירי? קקו! איפה אתה, קוקוריקו? קקו! צחק, צחק, צחק. קקו, אמא! אמא, אמא, אמא! איזה... זה כושי קטן. תראה, איפה אימא? בואי, אני רוצה לצלם אותי גם. יאללה, אז תרימי אותו. יש לו טיפה של אוכל, חלב, קילו. פירי, פירי, השמן. אבי, אין לי עוגיות, אין לי כלום. תרימי אותו קצת ביד. אתה הולך לקנות עוגיות. פירי, פיצי, פיצי, פיצי. איזה חמוד. הנה אימא למרימה, אבל למה לא רואים טוב? רגע, חכי רגע. יואו, כולם אטום מסכן. למה, מה קרה? יואו, איזה מסכן. הוא לא מסכן. יואו, הוא מסתכל על הטלוויזיה, הוא רואה את עצמו. מה אימא עושה לי כפירי? שימי לו את הטיטול הקטן, שימי. נאמר לך לקנות לו גדול, את שמה לו קטן. לא רואים בזה שהוא צוחק בווידאו. תצחק, תצחק, נא. פירי, פירי. מה את מחליפה לו? כל הזמן מחליפה לו. אני לא רואה את הפנים שלו. יואו,
פרי, תצחק, תצחק לאבנות. בטח, תוסיף לי לו את זה, הוא עשור. מה, אתה מסתכל על הטלוויזיה? אתה מסתכל על המצל... אבא כשהוא מצלם אותך? כן, על אבא? כן, כבר מסתכל על אבא. זה לא יורד לו, זה אוכל. איזה קצת מצלם אותו בישיבה. זה מצלם? כן. זה יפה יחסית, אין הרבה שמש וזה מצלם יפה, נכון? מה אתה אומר, נקנה את המצלמה? לא. למה? לא נכנס לך. אז כבר, חודש אחד נהיה קצת בלחץ, אבל יהיה לנו מצלמה. לא, זה לא חודש אחד וזה לא חצי חודש. חודש אחד, 600 שקל. אבי, אפילו חצי שקל, לא, אני לא מוכנה, זהו, גמרנו. לא רק אתה תחליט, שגם אני קונה משהו, גם אני שואלת אותך. אתה אומר לי לא, אז לא. אז גם פה אין. קבעתי לא, אז לא. אתה לא מצלם את אבא שצחק. אני לא רואה את הפה. בוא קצת לצד, בוא קצת לצד. בוא קצת לפה. תראה אותה. יואי, איזה צחק, איזה צחק. לא מצחק אותה. רגע, רגע. אתה מבין שאתה שלא יתקרע. אוקיי. היי, איזה צחק. תצחק. תעשה לנו שידור. כן, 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 אמא בוא לכפירי, תני לי אוכל. אמא בוא לכפירי, תני לי אוכל. הפיץ! פירי החמודי, פירי החמודי. עכשיו מסתכל על הטלוויזיה. תגיד משהו, דבר. גרר. מסכן של גבירי, כפירי רטוב. כפירי כולך רטוב. תפתח את הגלוטינה, כולו עם קולי פיפי. מסתכל על הטלוויזיה, שמע? ואתה הולך לקראת עוגיות קצת? לא. בואי, אני אביא לך מחר. אבל עכשיו זאת איבה. So what? Yeah. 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 Yeah.
תביא לי קצת עוגיות ושתי הקרה. מאיפה? מפה מהמרכז. טוב, לכם. איזה זאתי. תראו, הכל רטוב. לא, לא, נכון. תראה, נסתכל על צחום בטלוויזיה. פירי. פירי הקטנצ'יק. אה, יפה. יאללה, תקשי 10 שקל מהרפיים. זה מה שיש. כפיר, תסתכל לאבא. כפיר, פירי, פירי, הקטן, מכניס את האצבע לפה כל הזמן. נצחק, נצחק, אבא, נצחק, לא. פירי, נצחק, נצחק, אלה טוב, נצחק. פירי, הקטן. פירי, מה אתה עושה עם האצבעות? מה? מה? אתה סופר את האצבעות? כן? תגיד כן לאבא. כן? נו. תגיד כן. תגיד כן. תגיד אני סופר את האצבעות, אבא. תגיד אני סופר את האצבעות. כן? אתה סופר את האצבעות? אפצ'י! אפצ'י. עוד הפעם? תגיד, תתקף לו. אני רוצה לך עכשיו נגדת לו. אתה לא יכול תרים אותה, אני רוצה לשים במינה. שמה לשים, עושים את זה. טוב. פירי, פירי, הקטן. כל הזמן יש לו מורכוזה. איפה כפירי נעלם? אה, אצל אימא? אצל אימא? כן, אצל אימא. והנה הוא עוד פעם מסלקל. עכשיו פירי ידבר עם אבא. תגיד משהו לאבא, נו. תגיד לאבא, תפסיק לצלם אותי כל הזמן. תגיד אבא. תגיד אבא. לא צריך למצוא עכשיו, אתה לא מחפשת של אבא. תאכל, אבי, השניצל! זאת שצועקת, זאת אמא שלך, אתה יודע את זה? אבי, תאכל, נו! אמא שלך צועקת, אבי, תאכל, נו! שומע אותה? אבי, תאכל, נו! וזה שמופיע עכשיו במסך, זה כפיר. נכון? תצחק, תצחק. תצחק לאבא, נו? כפירי. כפירי, כפירי, השמן. שוקל יותר מ-6 קילו. מה יש לך בפה? מה אתה מכניס לפה? מה זה צריך להיות? כפירי! כפירי הקטן, שמן שיקור קטן. מי זה כפירי השמן? כל הזמן יורד לו אוכל מהפה. כפירי! תצחק, תצחק לאב. מה אתה מוציא אוכל? מה אתה? אני לא מוכן שתודה. תנקה את הפה, תנקה.
נקה את הפה. נו, מי נקה את הפה? תפירי נקה לבד את הפה? נקה את הפה, נו. תנקה את הפה, תנקה. מה אתה מחזיק ביד, סמרטוט? החיתול שלך? מה עשת לך מהחיתול? אתה לא רוצה לנקות את הפה? קצת רוח פה, אני יכול שתתגרע. פירי בן 3 חודשים, יושב במרפסת משתזף. לפני יומיים קיבל את החיסון נגד מה החיסון היה? לא זוכר. החיסון הראשון שלו. נכון, כפירי? כפירי, תגיד אבא, תגיד אבא, אתה לא רוצה? איך המצב רוח היום? אתה רק אתמול אמרת אבא. היום לא בא לך להגיד אבא? כפירי, כפירי. כפירי, תקל לאבא. תצחק בפרפר. איפה אבא? איפה אבא? איפה אבא? איפה אבא? איפה אבא? תצחק בפרפר. איפה אבא? כן, תצחק. נגיד אבא? אבא? עם אבא הלך לעבודה להביא לכפיר עם מתנה. כפירי, למה תמיד יוצא לך אוכל מהפה? כפיר, תסתכל על אבא. לא, אני לא מוכן, האוכל הזה. אני לא מוכן. מה, זה היד של אבא? זה היד של אבא? כפיים, כפיים. איזה כפיים. כפירי, כפירי, הקטה. נו, עכשיו מצולם בגן. אמא! יצחק להם. יצחק. איפה כפיר? איפה? כפיר בטלוויזיה. כפיר, איפה? טוב. צחיקי אותה קצת. כפירי, כפירי, אבא, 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 איפה אמא? איפה אמא? אתה אוהב את אמא? אמא נתת לכפיר אוכל? הרבה אוכל. נכון כפירי? קוקו! קוקו! איפה אמא? אמא אוהבת את כפירי. אמא אוהבת הכי הרבה את כפירי. קוקו! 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 כפירי.
קטן, כל היום מצטעד בה. פירי, תסתכל לאבא, פה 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 פה, למעלה. נו, אין פה. כן, תחייך, תחייך, נו. הוא לא צוחק, אני תצחק יותר, איך אני? תראי את זה, יש לי תמונה יפה, אני רואה בטלוויזיה חמוד. תסתכל לאבא, לצחוק, לצחוק. פירי. פיר, פיר, פיר. אתה מסתכל על עצמך בטלוויזיה? איזה בטלוויזיה? פירי. צחק, צחק, צחק לה, צחק. פירי, פירי, השמן. לא רוצה לאכול שמנת. נו, תצחק. כפיר. כפיר, כפיר, כלפה. לא צוחק, לא בוכה, כלום. צחק. יד בפה, כרגיל. Fair. אני תמיד את הבית.